שלום לכם, אני יהודה מנפין והקריוקי. אז היום הצגתי לכם נגן שופר קטן. אני שם שופרות, יש לי אלפי שופרות במחסן, אלפי שופרות מכל הסוגים. עכשיו אני כל הזמן הולך לכותל בירושלים, מביא לי 3 שופרות כל יום. אז לא קניתי אותו, אבל זה שופר רגיל. אם אתם רואים, כאן תעשה עם אצבע, ככה, על זה, מחזיקים. כאן אתם רואים מחזיקים את זה, ותוך כדי שמים אצבע על זה. אז אתם תופסים את שניהם ביחד, שמים בצד. קל מאוד, אבל אתם צריכים ללמוד את זה, לקח לי כמה חודשים ללמוד על הדבר הזה, אבל לא למדתם כל כך על הגדולים, ואני למד, קודם לי שופר אחר מסולסל, וקנו לי שופר חלק גדול, כמו של הבנים, ואני שומע שבת, הכל, אז זה השופר, כדאי לכם לקנות, ואם תרצו, תלכו לכותל, יש דוכן מלא בשופרות. הבנתם? אז יאללה, ביי, נתראה בסרטונים הבאים.